הכירו את רוי, ילד מקסים שלא שומע כמו כולם, אבל רואה את העולם עמוק יותר מכולנו. כשהוא צולל בין דגים, אלמוגים ודולפינים, הוא מגלה שפה חדשה, שפה של הלב. בלי מילים, בלי רעש, רק הקשבה אמיתית. שפת הים ואני הוא סיפור ילדים מרגש ויוצא דופן שמספר על ילדים עם צרכים מיוחדים שמוצאים את המקום שבו הם מרגישים שייכים, במעמקי הים, במקום שבו כולם שווים ומתקשרים בשפת הסימנים. זהו ספר שמעניק לילדים כלים להבין, להכיל ולהרגיש אמפתיה. הוא מחזק את הערכים של קבלה, שונות, רגישות וחיבור לטבע, לבעלי החיים וללב האדם. והכי חשוב, הוא נותן קול, גם למי שלא מדבר בקול. את הספר כתבה רויטל סבח מונסונגו, מחנכת ותיקה, תואר שני בחינוך מיוחד, מומחית בתחומה, מלווה ילדים עם קשיי למידה ורגישות גבוהה. רויטל מביאה איתה ניסיון של שנים בעבודה עם ילדים שזקוקים ליותר, יותר סבלנות, יותר הקשבה, יותר אהבה. היא היוצרת של הספר המצליח הים ואני, וכעת מביאה את עולמה הפנימי המקצועי והרגשי גם אל הים. שפת הים ואני, ספר צבעוני חכם ומרגש, מחכה לכם עכשיו בחנויות, בנייד ובאתר, כי לכל ילד יש מקום לצלול בו עמוק ולהרגיש באמת.